שלום, ברוכים בשבוע שעבר נעדרתי מהתוכנית, לצערי, מכיוון שנעצרתי. נעלמת. כן, נעלמתי. מחוץ לבית של יריב לוין ניסיתי להפגין, אבל בטח תופתעי אמילי לגלות, שגם הפעם עצרו אותי ומדובר במעצר שווא. הכלי הכי זמין שיש למשטרת ישראל כדי לפגוע במחאה. שהיא מחאה הכי מוצדקת ומוסרית שאי פעם הייתה פה לדעתי. נדמה לי שלצד השבוע הקשה שעבר עלינו, עם האידיאל רצח ששת החטופים, אה, היו גם אה, כבר שישה אה, קורבנות בפיגועים אה, שונים, כן. כולל היום, יום ראשון אה, בבוקר. הנושא שמעסיק אותנו מאוד, בטח בתוך המחאה, זה אלימות פשוט מטורפת של משטרת ישראל נגד האזרחים אה, בהנהגת את יודעת מי. אה, אז יש לנו הרבה מה לדבר. נתחיל? נתחיל. יאללה. זה המחאה אולי הכי אה, משמעותיים, אבל גם מקום שבדרך כלל הדברים מתנהלים בו בצורה די שקטה, זה חיפה. מחאת העם בחיפה, מחאה שכבר הרבה מאוד זמן קורית, עושים שם אה, באמת מחאה מקסימה, אה, אבל זה לא מה שקרה אתמול אה, בלילה. אתמול בלילה הפגנות אה, סוערות בחיפה, קבוצה של אה, פעילים ש... ופעילות שירדו לדרך פרויד בחיפה, עשו שם איזושהי אה, חסימה. ונעדפו על ידי המשטרה באלימות מאוד מאוד קשה, שחלק מנה אנחנו יכולים תכף לראות פה. Yeah. כן, אז הנה, אנחנו רואים ברקע את השוטרים, פשוט זורקים את המפגינים על איזושהי גדר טיל שהם הביאו כדי לחסום את הכביש. אני יכול להגיד שהאירוע הזה נגמר עם שלושה... אנשים שאושפזו בבית חולים, אחד שכמעט יצא לו העין, עם פגיעה באמת מאוד מסוכנת בעין. ולתוך הסיפור הזה, אם זה לא הספיק מה שהיה בחיפה, אז אנחנו התעסקנו במהלך כל הסוף שבוע באחד האירועים המטלטלים שעברו על הדמוקרטיה הישראלית, נקרא לו אירוע הקובבה. אני לא יודע אם שמעת על אירוע הקובבה, במהלך הסוף שבוע, צעירה תל אביבית שבילתה בחוף הים בתל אביב. חשודה בזה שהיא זרקה קובבה של חול על השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, שמצא לנכון לסייר על החוף יחד עם מעגל מאוד גדול של מאבטחים. היא נלקחה לחקירה, נחקרה בחשד לתקיפה של השר, הכחישה כמובן את זה שהיא זרקה עליו קובבה, והמשטרה החליטה להאריך את מעצרה. מערך חוטף עצורים, באמצעות עורך דין ניר אלפסה, הגישו ערר על ההחלטה הזו של המשטרה. בית משפט ב-12 בלילה, יום שישי, בזמן שהיא נמצאת בנווה תרצה, החליט להשאיר אותה במעצר בכל זאת. אנחנו במהלך כמה שעות לא ידענו אפילו איפה היא נמצאת, אם היא נמצאת בנווה תרצה או בתחנת המשטרה, ניסינו לברר, לקח הרבה מאוד זמן עד שהצלחנו לברר. ואתמול בערב בדיון בבית משפט השלום בתל אביב, השופט הסתכל על החומר אחרי חמש דקות, אמר אין פה כלום, ושלח אותה למעצר בית כדי שהמשטרה תוכל לבצע את אותן חקירות מסובכות כדי לברר מי זרק את הקובבה על השר אי, בן גביר. אין לך איזו ציפייה שבמדינה דמוקרטית ימצאו את הדין מי שתוקף שרים באשר הם? לא משנה איזה שר? זה, זה חלק מהעניין הממלכתי וה... מכירה <אז> את חזקת החפות, או שזה לא קיים כשמדובר במפגינים שמאלנים? לא, בהינתן שהיא זרקה, צריך למצוא את הדין. רגע. אתם תגידו, לא נורא, היא זרקה חול. זה לא משנה אם זה חול, או נעל, או חפץ. מאה אחוז. צריך לשמור המשטרה... על איזה מצג ממלכתי של כמובן השרים שלנו, גם לא כשאנחנו לא מסכימים. רגע, על אנחנו. על אנחנו לא מתווכחים על זה. המשטרה חקרה. אם, אם המשטרה חושבת שיש עוד מה לחקור, היא לא צריכה לעצור אותה. כל מה שהיא צריכה לעשות... זה למנוע, במקרה הזה, לפני שהוגש כתב אישום, למנוע מצב של סיכון לביטחון האזרחים. אני מניח שגם את לא חושבת שהבחורה הזו מסוכנת לציבור, אז אין סיבה לעצור אותה בגלל סיכון. אלה כן. שתי הסיבות. או סיכון, אז סיכון אין, או שיבוש חקירה. לגבי שיבוש חקירה. או העלמת הראיות, כי היא פזרה את הכול. שיבוש חקירה, חקירה. כן, כן, אנחנו קוראים לזה שיבוש חקירה. שיבוש חקירה... אני מניח שהיא לא תשאב את כל החול מחוף הים ותגיד אין חול בחוף הים. אז את השיבוש אפשר uh, למנוע על ידי זה שהיא תהיה במעצר בית, וזה בסדר, אני בעד שהמשטרה תחקור, הכל טוב. לא צריך היה להשאיר אותה uh, במעצר. מדובר פה באמת ברעש גדול. תראי, אנחנו אתמול בלילה, כשהייתה הפגנה בתל אביב, כרגיל, אחרי שבועות ארוכים, כבר דיברתי על זה פה בתוכנית, הגיעו uh, קבוצה של uh, מפגינים שהם... ספק ביביסטים, ספק בן גביריסטים, תקפו בשולי ההפגנה מפגינים, תקפו אותם, ירקו עליהם. פתאום, כשמדובר בתקיפה ממש של מפגינים של השמאל, המשטרה לא עושה שום דבר. כשמדובר בשר של... אגב, לא... אף, <אף לא אחד לא... לא... לא פגע בו. רגע, רגע, רגע. זה תמיד שלטון מוגנים לזרח כזה. אף אחד לא פגע. ככה כן, זה, ככה זה. לא, זה חלק מהעניין של מדינה דמוקרטית, לא, פשוט... שלא פוגעים בסמלי שיטון, פשוט... לא בשופט ולא בשר ולא בראש ממשלה. אני, יש איזה קו אני, אני, אני לא זוכר שכש, שאותו בן גביר, השר לביטחון לאומי, עמד עם הסמל של הקדילק של רבין, ואמר, הגענו לסמל, נגיע גם לרבין. אני לא זוכר שהוא בילה הלילה במעצר, אבל נעזוב את זה, אני לא מעודד פה את הדברים. אני רק אומר, המשטרה צריכה לפעול על פי חוק. והדבר הזה צריך להיות באופן שוויוני כלפי כל האזרחים. וזה לא קורה. דווקא אותו צד שאומר כל הזמן, מערכת המשפט, ומוטה, ועניינים, כשמדובר בשר, פתאום מגיע אתמול לדיון מפקד יחידת נחשון, מפקד היחידה שעוסקת בליווי של הצירים, במוצאי שבת בלילה מגיע לדיון, שצלחי לי, עזבי רגע את העניין, בסוף זה פקק את הדיון. בסוף זה פקק את הדיון. דרדלה, דרדלה. מה זה דרדלה? באמת דרדלה. באמת דרדלה. אז אני אומר, אני בסוף ממלכתית. שוב, אין לי שום בעיה עם זה שהמשטרה חוקרת את זה. אני אומר, תחקרו, את יודעת, התקשר אליי פעם בתור עורך דין, התקשר אליי, מישהו לאיים עליי, שאני לא אבוא לדיון בצו הטרדה מאיימת, שהגשתי נגד איזשהו פיל אה, ימין מנס ציונה. מתקשר אליי ערב הדיון mm -hmm. עם, תקשיבי, עם הקלטה שהקלטתי, ש... של מאפיה, אל תסתבך, יהיה לך הזה, חבל שתסתבך, מה שנקרא, חבל להרוס משפחות. הגשתי את זה למשטרה, הגשתי תלונה, מה קרה עם זה? זרקו את זה לפח. אז אני אומר, תהיו לפחות זה לא הרבה לבקש. בסדר. יופי. טוב, תודה שאת מסכימה איתי, יאללה. כשהיטלר, אדולף היטלר, יימח שמו, תכנן את הפתרון הסופי, הוא העריך שהתגובה של העולם תהיה שתיקה. והוא לא טעה, העולם שתק על רצח יהודים. וכשסנואר תכנן את שבעה באוקטובר ונגזר אותיו, הוא העריך שהתגובה של העולם תהיה שתיקה. Uh, והוא לא טעה, אבל מה שהוא, uh, אני לא יודעת אם הריח או לא, זה שהיהודים עצמם השתקו. אנחנו שבוע ויום אחרי שנבלה, מחבל נוח'בה מאנשי סנוואר, עבר אחד-אחד מטווח אפס בין שישה uh, חטופים שלנו, והוציא אותם להורג בדם קר מטווח קצר, אחד אחרי השני, שבוע ויום אחרי, לא גבינו שום מחיר מהאויבים שלנו. כל הזעם הציבורי מופנה לממשלת ישראל, תגיד בצדק או לא בצדק. איפה? התגובה היהודית הזאת לרצח יהודים, אנחנו מדברים גם היום, ביום שבו שלושה יהודים אחרים נרצחו במקום אחר, הם לא נרצחו אה, בגלל אי חתימה על הסכם, הם נרצחו בגלל חתימה על הסכמים אחרים, לא ניכנס לזה, אבל הם כן הופקרו. הם הופקרו בגלל מדיניות ביטחון שרואה בדם של יהודים מים, שרואה ב, ביריקות גשם, שהכל בסדר ואפשר לרצוח אותנו, ומה זה לגבות מחיר מהצד השני? רצחתם לנו חטופים? באותו רגע אנחנו מספחים חלקים מ... מרחיבים את שדות בארי לתוך עזה, לוקחים לכם שטח, זה הדבר שהכי כואב לכם, וולקאם, תתחילו לקבל את זה. לקחתם לנו חטופים, רצחתם לנו את האנשים שלנו, אנשים שאתם לקחתם מהבתים שלהם, אזרחים שלנו חפים מפשע, רצחתם אותם בדם קר מטווח אפס, אתם תשלמו על זה מחיר. הסיוע יפסיק לעבור לחמאס, אולי אנחנו לא נריב את האוכלוסייה העזתית, אנחנו נעביר את הסיוע דרך חיילי צה"ל, הם יחלקו מים ו ואורז ל לאזרחים אנחנו נפסיק את ה את ה פינוקים וה, והבתי מלון לאסירים שלכם אצלנו. נגבה מחיר מהצד השני. אנחנו לא גובים שום מחיר. שבוע ויום אחרי שהם רצחו לנו שישה אנשים, עולם כמנהגום נוהג. לא שום שינוי במדיניות ההפגזות וההפצצות שם, הלחימה מול, מול המחבלים. לא שום שינוי במדיניות... אני לא יודעת, תהיו יצירתיים. במה אפשר לגבות מחמאס? אפשר לגבות מהם מחירים. אנחנו אפילו לא מנסים. עד כדי כך סבבה לנו והתרגלנו, עובר לנו ליד האוזן, שיהודים נרצחים, יהודים נרצחים בבקעת בשבוע שעבר ב בהר חברון שלושה שוטרים, יהודים נרצחים מטווח קצר במנהרות בעזה. הכל בסדר, אנחנו ממשיכים את החיים שלנו. הצד השני, אנחנו לא גובים לו שום מחיר. אתם אלה שצועקים בכל מחיר, אתם אלה, קחו את המילה בכל מחיר ותפכו אותה לשני הצדדים. גונן, זה לא ארגן שאתם אני... ממשיכים עם ה"בכל מחיר", אבל אתם, בכל מחיר אתם לא תפנו לצד השני. סיפוח אדמות, אני לא יודעת מה יכאיב להם, כל דבר שיכאיב להם, הפסקת החשמל, הפסקת האינטרנט בכל רחבי עזה. אנחנו לא ניסינו שום דבר יצירתי שלוקח מחיר מהצד השני. זה, זה, מז, זה מזכיר לי איזשהו רעיון ששמעתי בדרך לפה, אה, בגלי צה"ל, עם פוספר עזרן, שדיבר על המצב של המפונים מהצפון, אה, נכון? לשעבר אירוש קריית שמונה, איש שלא יקר, שלא הסתרב להתפנות, הוא נשאר לגור הוא שם. הוא נשאר לגור שם, ושמעתי רעיון שלם, הוא אמר דברים קשים, מעניין מאוד לשמוע את הדברים שהוא אומר, דבר אחד הוא לא אמר. לא הפנה את העצמה המאשימה כלפי הממשלה, אלא זה הכנסת שלא מבקרת את הממשלה. הכנסת, חברי הכנסת באופוזיציה שלא מבקרים, הם אשמים. דבר אחד הוא לא אמר. ומה שאת אומרת, הוא בערך אותו דבר, ואני אגיד לך למה. יש לי מחלוקת מאוד גדולה איתך לגבי חלק מהפתרונות. אני חושב שלמדינת ישראל יש מחויבות, כשהיא נלחמת, לייצר, בעיניי, אזור נקי ממחבלים, נקי ממחבלים, בחלק מסוים של עזה, לא משנה כרגע איפה זה, בדרום, בצפון. בחלק מסוים להקים שם אזור הומניטרי, לדאוג באופן מוחלט לאנשים הבלתי מעורבים שנמצאים שם, ולגבי האחרים צריך לרדוף אותם חורמה. את יודעת, אחרי רצח של ששת החטופים, יש מספיק מנהיגים של חמאס בקטאר כדי לחסל אותם עין תחת עין ושן תחת שן. ממשלת ישראל בסוף, הממשלה הזו עם ביבי שבא ובמשך כל כך הרבה שנים מספר כמה שהוא מר ביטחון, האיש הזה הוא כלומניק, זה פשוט מדהים. ואני אומר, הבעיה היא ש... הצליחו בכלל לקחת את הנושא של הסיוע ההומניטרי ולהפוך אותו לנשק נגד מדינת, מדינת ישראל. ישראל הייתה צריכה להקים אזור הומניטרי, לדאוג שם, מאלף ואפטף, בלי... לקחת מחמאס בלי... את, ה, את הישיבה כן, על בלי... שיבר הסיוע ההומניטרי, כי אין אלה שממשיכים להרוויח נקודות חד משמעית, לתרוסייה. חד משמעית. ובמקום זה, ממשלת ישראל נתנה את הסיוע הזה לחמאס. היא נתנה את הסיוע הזה לאויב שלנו, וזו הטעות הגדולה. המלחמה שלנו היא לא נגד האזרחים ש... שנמצאים בעזה. במידה uh, מסוימת גם הם קורבנות, למרות שאני חייב להגיד שבמידה רבה גם ליבי גס בהם אחרי מה שקרה בשבעה באוקטובר. אבל עדיין, אני אומר, יש לנו מחויבות, אני חושב שאנחנו uh, מוסרית צריכים לשמור על המחויבות הזו. אבל, לא במחיר שאנחנו נותנים את, ה, uh, את השיבר uh, לחמאס, ובעניין הזה, את אומרת, ממשלה שלא מתפקדת, זה באמת, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת, ואנחנו, את יודעת, בתוך הכאוס הזה... ממשלת ימין על מלא, יושבים שם אנשים, מסמוטריץ', דרך בן גביר, דרך נתניהו, מספרים לעצמם סיפור כמה הם טובים וכמה זה... תחשבי, אם פרומיל מכל מה שקרה מאז השבעה באוקטובר ועד היום היה קורה בממשלה אחרת, מה הם היו עושים? כי אני זוכר מה קרה שהחייל האמיץ בראל חדריה נרצח על גבול עזה. הם עמדו בלוויה שלו, ובזמן הירי הכבוד... הייתה שם ביביסטית אחת שאמרה, תכוונו את הנשק כלפי בנט. זה מה שהם אמרו אז. כמה, כמה רפש יצא וכמה... את הכנסת הם שיתקו על העניין הזה, ועכשיו את מסתכלת על הממשלה הזו, באמת, סדום ועמורה. הגיע הזמן שגורמים, לא אני, בסדר, אני גורם קיצוני. לא אני. אני אומר, גורמים מתונים בתוך המחנה הזה, שמדינת ישראל חשובה להם, תעיף את הממשלה הזו לכל הרוחות. אנחנו תמכנו בממשלה של בנט. בנט, איש ימין, עם כיפה, תמכנו כי הבנו שהוא פועל למען מדינת ישראל. אני לא יצאתי לרחוב כשבנט היה. האם אהבתי את כל מה שהוא עושה? לא. אבל לפחות הייתה ממשלה שדואגת לציבור. וגם אם עומד בראשה בנט, וגם אם יש בממשלה הזו גורמים שאני פחות אהבתי, כמו אילת שקד, אנחנו נתנו גיבוי לממשלה הזו לטובת מדינת ישראל. והגיע הזמן... שאנשים יקומו ויעשו דברים לטובת מדינת ישראל. לא לטובת האג'נדה שלי ולא לטובת האג'נדה שלך, לטובת האג'נדה של מדינת ישראל. כי המדינה הזו הולכת לתהום, באמת לתהום. נכון. עצוב שאנחנו מסכימים. כן, אבל... עצוב שאנחנו מסכימים, זה נורא. אבל זה המצב. זה נורא, לא, זה לירד בכל הגוף, נשמע עכשיו. טוב, תכף, תכף אנחנו, כן. אני אספר לך סיפורי טיולים שלי בארץ, אני עושה את הטיולים האלה. לאן הפעם? הייתי באסי, בנחל האסי המפורסם, אותו נחל שלפני ארבע שנים נפסק לגביו מתווה בגץ. אני לא אגיד בשידור שלא הייתי שם, כי אז באמת יזכלו אותי באבנים. לא היית שם? לא הייתי תיבעשי. אה, אוקיי, אז אני אספר לך איך זה נראה. אז ככה, יש אזור שהוא מותר לכניסה לציבור, זה מתוחם בגדרות, נראה קצת כמו גן חיות קטן. 450 אנשים יכולים להיכנס לשם, צריך לבוא מוקדם בבוקר, אם זה בקיץ צריך ממש למהר כדי להספיק להיכנס. 450 אנשים, גדרות מצד ימין, גדרות מצד שמאל, אפשר להיכנס למים, וזה מתוחם ומגודר. לא נעים לאף אחד, אני לא חושבת שקיבוצים הרוויחו מזה, אני לא חושבת שהאזרחים שבאים לטבול באסי הרוויחו מזה, הבית שאנים ש יש עוד אזור שיכולים להיכנס עליו ב-50 איש, אליו אתה צריך להגיע בשש בבוקר בו כדי להצליח להיכנס. וזה אזור שראינו, אנחנו רואים את זה בסרטון, שיש את בתי הקיבוצניקים, יש גדר, ואז את האסי. עכשיו, אתה יושב להם בחצר של הבית, כן, האסי נהדר, הנה אני והילדים, חלק מילדיי. אה, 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 אתה יושב להם בחצר של הבית, מאחורי גדר, אתה לא תעבור את הגדר כי היא מאוד לא נעים לך, וגם כי קיבוצניק רושף זעם יבוא בצדק. גם זו לא הרגשה נעימה, לא למבקר ולא לקיבוצניק. הפתרון של בג"ץ, שניסה לכפות פה שוויוניות, אינטרס טורקיז של מים נהדר, <ווה> הפתרון של בג"ץ ניסה לכפות פה אה, משהו שוויוני, ועשה את זה, יצא כל כך עקום לכל הצדדים, אף אחד מהמבקרים לא מרגיש נעים ובנוח לדרוך בחצרות של אנשים כשהם תולים כביסה בבית שלהם ואני יושבת להם מתחת לבית, אה, אף אחד לא מרגיש בנוח להיות ב-450 אישה כלואים בגדרות, אה, זה פשוט יצא עקום. ואני רוצה להגיד עוד משהו, בבסיס של הטענה, הייתה טענה שנשמעת על פניו מאוד מוצדקת ואפילו יכולה להיות פופולרית על סף הפופוליסטית. אנשי בית שם אומרים, הנחל שייך גם לנו, משאב טבע שייך גם לנו. אלא מה? שהנחלים עוברים שם בכל, בכל השטח. ואנשי אה, ניר דוד, אה, לפני מאה שנים, כשהכול היה מלא יתושים, אה, פדאיונים אה, ורעות חולות וחום בלתי נסבל, הקימו שם ממלכה שכוללת חקלאות ותעשייה ורפתות ושיקמו את האפיק של הנחל. בתוך הבתים שלהם. עכשיו, אם אנחנו כחברה, נגיד למי שעשה דבר כזה, היזמות שלך בסופו של דבר תתעיין, תיעלם בגלל השוויון, אף אחד לא יהיה יזם פה. זה דומה מאוד לסיפורי הגז בקידוחי הגז. אם מישהו באמת הולך ומכספו <אח> הולך ומחפש <אח> גז, אוקיי, <Okay>, לא משנה, <אח> מחפש <אח> יהלומים על הירח לטובת האנושות <אח> אחר כך, הוא יעשה משהו שכולם ירוויחו ממנו. וישים גדרות ויגיד, אתם לא יכולים להיכנס לחלקה בירח שמצאתי בה יהלומים. זכותו. אם אנחנו ניקח, נפקיע ממנו את החלק הזה בירח, אנחנו נגרום לכל האנשים האחרים לא לחשוב פעמיים לפני שהם הולכים ליזמות, אלא פשוט לא לצאת לשום יזמות. אף קיבוצניק לא ינסה לשקם הם, אה, אפיק נחל שזורם לו מלא בבוץ ויתושים תחת לבית, ואף אחד לא ינסה לחפש גז. אני חושבת שבזה, באמת, אני ראיתי כמה התגובה, ה כאילו המענה הסוציאליסטי הזה של, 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 של בג"צ, שאמר, בואו נחלק את האסי לכולם שווה בשווה. יצא כל כך עקום. כל כך לא מעודד יזמות, כל כך מעליב את הקיבוציקים, שמאה שנים חיו שם בחום הבלתי נסבל הזה, ומרוויחים מזה, כן, מרוויחים מזה כסף, יש לזה ערך כלכלי. אבל יש עוד אפיקי נחל שם באזור, שהיה אפשר, עיריית בית שם תיקח עליהם אחריות כל המאה שנה האחרונות, והיא לא עשתה את זה, והיא יכלה לקחת את זה גם היום. העוקם הזה של התגובה הזאת של לחלק בין כולם בצורה כל כך מפגרת, אף אחד לא נהנה מזה עכשיו, באמת. לא הדיירים של הצימרים לא נהנים מהגדרות המוזרים האלה, לא מי שבא מבחוץ ולא הקיבוצניקים. זה פשוט היה הסוציאליזם במהיראו. אז עכשיו את באה ותוקעת לי סכין. קפיטליזם, קפיטליזם. לא, סכין זה, כי עכשיו את... מה אני צריך ללכת נגד הקיבוץ? להסכים איתך? להסכים איתך? לך משהו. האמת שנורא מוזר, כי ממש לפני איזה שבוע, שבועיים... היינו, אני חושב שזה היה יום שישי, נסעתי עם אשתי והצלחנו איכשהו לקבל אישור כניסה נחשף מאוד ויקר ערך, להיכנס לחוף של קיבוץ שיש לו חוף ים פרטי. אני לא רוצה שי... להגיד קיבוץ פלמחים, אז טוב. נשאיר את זה ככה. אף אחד לא שומע. בקיצור, יש להם באמת רצועת חוף מדהימה וכיף, לא היו שם אנשים, למרות שחוף פלמחים עצמו היה מפוצץ וסגור בגלל עומס מבקרים, החוף של הקיבוץ היה ריק מאנשים ומדהים ו אפילו, וכיף. אבל יש הבדל. מידת ההשקעה שניר דוד, שאנשי ניר דוד השקיעו כל השנים... לא, זה לא אותו דבר. זה לא טוב. ולדעתי הזכות שלהם לקטוף את הפירות על ההשקעה הזאת היא יסוד בכלכלה. אבל אני חייב להגיד שהביקור הזה שם פתח את הדיון הזה, אשתי ואני ככה דנו בעניין הזה. ובכל זאת היא משקיעים הרבה, אז אולי חוף הים אפשר להפקיע מהם. למרות שכן משקיעים, תראי, כן משקיעים בניקיון, ויש השקעה, זה לא... אני לא יודע, אז... הם זה... לא יצרו את זה. בניר דוד הם יצרו את האפיק היפהפה הזה, הם יצרו את ה... אגדות ה... הנחל, הם... הם השקיעו שם כסף ו... ועבודה כשזה היה כלום ושום דבר, ומנגד יש המון נחלים שם, אתה טייל בנחל הקיבוצי, סתם בוץ, אף אחד ברור, לא, ברור. לא טיפל בזה. לא, אבל אני אומר, בסוף, אני חושב שזה גם העניין, בסוף זה באמת הבית שלהם, כלומר... נכון. זה ממש וזה יצק להיכנס למישהו לבית. זה יצא כל כך, למישהו עקום. למישהו לבית, כל כך וזה... עקום שזה כואב. אני לא יודע, זה... את יודעת, לי שחונים ברחוב בחניה אה, שהיא ציבורית, אבל יש לנו מצוקת חניה ברחוב. אתה ב... כבר מרגיש ברחוב. את ה... כן. את הזרים פולשים לך לבית. כן, כן, זה של כולם, זה לא שלי. בסדר? זה לא שלי, זה של כל אחד אחר בדיוק כמו שזה שלי, ועדיין אני אומר, מה זה, חנו לי בחניה? <laughs> כאילו, חניה שלי. אז אני, אני יכול להבין את זה. טוב. טוב אה, סיפור שלך. אני, בסוף אני אבוא לאסי, אה, עוד לא הייתי שם. קח את המשפחה. אני עוד חייבת לך חומוס, אני חושבת שנתיים, נפן. מעל זה שהתערבתי איתך שבן גביר לא יהיה... שר. שר, בכלל. אמרתי לא כן. שלא יהיה שר, בטח לא שר חשוב. את יודעת מה? אני מוותר על חומוס, לא אני מוותר שבר... על בן גביר. לא, אולי נקלסת לאכול חומוס באסי, אני ואתה ביחד. יאללה. יש לי איזה... יש, לי, יש, לי, יש, יש זה שם מה לדבר, יאללה, סגור. הסיפור שלך. Uh, טוב, הסיפור שלי, uh, פגשתי היום uh, בבוקר uh, מישהו שהרבה זמן לא ראיתי, שהיה המנהל הראשון שלי uh, בשירות. אדם שמאוד משמעותי, מנהל ראשון. הוא אומר השירות, ראשון. השירות. שירות okay, הביטחון ש... הכללי. שהוא היה בשב"כ, כן. שירות הביטחון הכללי. אה... ככה באמת פגישה נחמדה עם בן אדם שהיה מנהל שלי ושנלחמנו ביחד אה, אה, בטרור, ופתאום אמרתי לעצמי, אגב כל מה שקורה מסביב, היה ריאיון של נדב ארגמן ביום שישי בערוץ 12, ואחרי זה יצאה הודעת דוברות של המשטרה, מאוד מאוד מוזרה, שתוקפים אותו ותוקפים... ממש, משהו מאוד מאוד מוזר, שאני לא זוכר שראיתי בשנים האחרונות, שארגון כמו משטרה תוקף ראש שב"כ לשעבר, אירוע מאוד מוזר. ואמרתי לעצמי, אני מכיר קצת, מעט, את נדב ארגמן מתקופת השירות, אני מכיר קצת את רונן בר, שהיה בזמני רונן ברזובסקי, מתקופת העבודה בשירות. אנשים, אני אומר, באמת אנשים טובים. עזבי רגע, רונן בר, הטרגדיה היא כזו שבמשמרת שלו, היה אחד הכישלון, לא אחד, היה הכישלון הגדול ביותר של שירות הביטחון הכללי ever, בסדר? הכישלון הוא, הוא, הוא חמור, והוא גם יודע את זה. ובסוף הוא יישא את הכישלון הזה כל ימי חייו. אבל מדובר באמת באנשים טובים. את יודעת, רונן בר, ששירת בסרט מטכ"ל ב, בשירות הצבאי, הגיע לשירות, עבד שנים ארוכות, הגיע לראש הפירמידה הזאת. מה זה משנה, הם צריכים ללכת בגלל... לא, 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 אני לוקה. לא מדבר על זה, שנייה, אין על זה, אה, עזבי, אוקיי. אין ויכוח. אני, אני, אני מסתכל על הארגון הזה. על התרבות הארגונית שלו, של תחקירים, שאנשים לוקחים אחריות, גם רונן בר באופן פומבי לקח אחריות. ואני מסתכל על, על ארגון כמו המשטרה, ואני אומר לעצמי, את יודעת, איפה איפה אלה ואיפה אלה? באמת, אני, אני אומר את זה בצער, אני אומר, איפה אלה ואיפה אלה? אני באתי ממקום, אוקיי? אני בסוף הודחתי משם, כן? אה, באתי ממקום שאנשים היו אנשים מצוינים, באמת. אגב, גם ההדחה שלי בדיוק מראה את זה, אוקיי? העובדה שלא... לא עושים הנחות לאף אחד בשום דבר, גם הייתי רכז טוב וכולי, once עשיתי את הטעות שעשיתי, העיפו אותי מהשירות וזה בסדר, זה טוב, זה טוב. וחבל לי, באמת, חבל לי לראות איך המדינה הזו מידרדרת ואיך הארגון הזה הפך להיות ארגון שחובטים בו וכולי. זה הזכיר לי באמת איזה, מאיזה מקום באתי, והלוואי, הלוואי שהנורמות שאני הכרתי בשירות, שהן נורמות באמת, ושוב, שום דבר הוא לא מושלם, ויש מריבות בין אנשים, ואף אנשים בשירות לא כולם מושלמים לא כולם הכי טובים. אבל זה מקום עם תרבות ארגונית, שאני הכרתי, תרבות ארגונית אמיתית, טובה אחרי הטלטלה הגדולה של קו 300, כן? חבל מאוד שהמדינה לא מתנהלת בסטנדרטים האלה, והלוואי שהדברים ישתנו. טוב, בסדר, כן. בנימה יותר מדי מפויסת ביום הזה, אנחנו הסכמנו על יותר מדי דברים, אנחנו כן. נודה לכם, אתה רוצה להיפרד או אני? אה, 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 תפרדי, אה, אה, אני, אה, אני כן רוצה להזכיר עוד דבר אחד שלא כן. דיברנו עליו אתמול, אבל מציינים, אנחנו מציינים את זה היום, אנחנו מדברים הרבה על 11 חודשים שהחטופים והחטופות שלנו בעזה נמצאים בידי האויב החמאסי. אנחנו מציינים היום 10 שנים שהברום הנגיסטו נמצא בידיים של חמאס, עשר. שנים, המשפחה שלו מחכה לו. זה, זה, את יודעת, את אומרת, איך יכול להיות? איך יכול להיות? עשר שנים אזרח ישראלי נמצא בידיים של האויב הזה, ושום דבר ושאול. לא קרה. וגולדין ושאול, ורופאותיהם של חללי צאן. פשוט. פשוט... Uh, תודה רבה לכם, תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם. אנחנו מייחלים ומתפללים לראות את החטופות והחטופים בבית כבר היום, אמן. תודה רבה לך, גונן. תודה, אמילי.